שלום, אני פרופסור אוריאל שפירר ואני מנהל את היחידה למחלות עיניים בילדים ופזילה במרכז הרפואי וולפסון. היום אנחנו נדבר על קוצר ראייה והטיפולים לקוצר ראייה. קודם כל מבחינת הגדרה, מה זה בכלל קוצר ראייה? זהו מצב בו אנחנו רואים טוב לקרוב, אנחנו קצרי ראייה, אבל לרחוק לא רואים טוב. בדרך כלל זה נובע מכך שאורך גלגל העין הוא ארוך יותר מהרגיל, ולכן הילד מפתח קוצר ראייה. כתוצאה מכך שאורך גלגל העין הוא ארוך מהרגיל, הרי הפוקוס של קרני האור שמגיעים מהאינסוף נופלים לפני מרכז הרשתית ולא ברשתית עצמה, ולכן הילד או המבוגר עם קוצר הראייה יראו מטושטש. יש לנו מספר גורמים לקוצר ראייה. הרבה פעמים מדובר בסיבות גנטיות או משפחתיות. לדוגמה, אם לילד יש שני הורים שלשניהם יש קוצר ראייה ושניהם מרכיבים משקפיים כדי לראות טוב לרחוק, הרי יש יותר מ-50% סיכוי שהילד עצמו יפתח קוצר ראייה בשנים הראשונות לחיים. אנחנו יודעים היום שיש סיבות סביבתיות גם להתפתחות של קוצר ראייה. היום אנחנו שוהים הרבה יותר בתוך חללים, בתוך בתים, הרבה פחות בחוץ. ואנחנו יודעים שאור זה דבר שחשוב במניעת קוצר ראייה. ולכן אם הילד נמצא הרבה בבית, אם הוא לא נמצא בתנאי תאורה של הסביבה, של החוץ, במיוחד אם יש שימוש במסכים, הרי כל אלה תורמים להתפתחות והתקדמות של קוצר ראייה. המצב עד כדי כך חמור שארגון הבריאות העולמי הגדיר את קוצר הראייה כמגפה. כיום שליש מעולם המערבי, שליש, כן, מעל 30% מהילדים והמבוגרים יש להם קוצר ראייה, והצפי הוא שתוך פחות מ-30 שנה עד 2050 כמחצית מאוכלוסיית העולם המערבי תסבול מקוצר ראייה. כאנקדוטה, במזרח הרחוק, במקומות כמו סינגפור למשל, מעל 90% מהאוכלוסייה יש להם קוצר ראייה. מה בעצם הבעיה בקוצר ראייה? אז יש קוצר ראייה, מרכיבים משקפיים, שמים עדשות מגע, מה הבעיה בזה? אז אנחנו יודעים שמשקפיים, יש להם מגבלות. זה מפריע לפעמים כשאנחנו עושים ספורט, יש עדים לפעמים על המשקפיים. גם עדשות מגע צריך להרכיב בבוקר, להוריד בערב. זה קשור לסיבוכים כמו זיהומים בעיניים, לא כולם מסתדרים עם עדשות מגע. אבל חמור מכך, הילד שיפתח קוצר ראייה עלול בהמשך החיים לפתח מחלות עיניים. קוצר ראייה הוא קשור למחלות כמו היפרדות רשתית, קטרקט בגיל צעיר יותר, גלאוקומה ואפילו שינויים ניווניים ברשתית. לכן חשוב לנו לנסות למנוע את התפתחות קוצר הראייה, או לפחות להאט את קצב התקדמות המספר. מי שיש לו למשל -5 הוא בסיכון גבוה יותר לפתח את אותן מחלות שאמרתי, כמו קטרקט או היפרדות רשתית, מאשר מישהו שיש לו -4 או -3 וכדומה. ככל שהמספר גבוה יותר, כך הסיכוי בהמשך החיים, מעל גיל 40, מעל גיל 50, לפתח מחלות עיניים מסוכנות לראייה, גבוה יותר. היום יש לנו טיפולים שהוכחו מחקרית כעוזרים בהאטת קצב עליית המספר. למשל, טיפות אטרופין, שהילד מטפטף, טיפות אטרופין במינון נמוך, הילד מטפטף אותם כל ערב לפני שהוא הולך לישון למשך מספר שנים, ונמצא שזה מאט את קצב עליית המספר. בחלק מהמקרים אפילו עוצר את עליית המספר. יש לנו משקפיים מיוחדים שנועדו להאט את קצב עליית המספר, יש מספר חברות שמייצרות משקפיים כאלה, ובעצם המשקפיים האלה בנויים על העיקרון שיש טשטוש בהיקף העדשה של המשקף, והטשטוש הזה בעצם עוזר בכך שגלגל העין לא מתארך, ועל ידי כך קוצר הראייה לא עולה. לבסוף, יש לנו גם עדשות מגע מיוחדות, בעלי מרכזי פוקוס שונים, והעדשות מגע האלה עוזרות גם הן בהאטת קצב עליית המספר. אז מה צריך לעשות? בעצם בכדי לקבוע מהו הטיפול היעיל לכל ילד וילד, מומלץ להיבדק על ידי רופא עיניים. רופא העיניים גם יעקוב אחת לכמה חודשים אחר קצב עליית המספר, ובהתאם יעשה שינוי והתאמות בטיפולים השונים. אני מזמין אתכם להיבדק אצלנו במרכז הרפואי וולפסון, בכדי לגלות האם יש קוצר ראייה ומהו הטיפול המתאים בכדי להאט את קצב עליית המספר. תודה.